אז כמו שאפשר לראות, יש לי פה פתיחה של דלת חשמלית. אם אני לוחץ על זה, הדלת נפתחת. אנחנו יכולים להתקדם, לצאת החוצה. אנחנו יכולים להגיד לדלת להיסגר. זה נסגרת. כמובן שיש לנו גם עצירה. ואנחנו יכולים להיכנס חזרה לבית. פשוט לסגור את הדלת, והדלת נסגרת. אתם יכולים לראות. יש פה גם שליטה על מזגנים בצורה מלאה, טמפרטורות, חימום, קירור, כולל מערכות אבטחה, כמו מצלמות, כמו מערכת אזעקה, מערכת גילוי הצפה ועשן. כל המערכות מתחברות לאותה אפליקציה, כולל השליטה על האודיו וידאו, כולל השליטה של תאורות ותריסים.